היו שני אנשים מאוד מאוד עשירים באיזו עיירה. אחד מהם היה לארג', אחד מהם היה קמצן. הלארג', כל מי שבא אליו, כך תוכל, כך תוכל, כך תוכל, כך תוכל, שב תוכל, מה אתה צריך, רוצה בגדים חדשים, ז'קטים, אני אבוא עוד פפיונים, כך תוכל, תוכל. השני, אין דבר כזה, כך תוכל, כך תוכל, כך תוכל. אבל שניהם היו עשירים. יום אחד, הגיע איזה אחד, מה זה רעב? דופק בדלת לבית של מי? של העשיר הקמצן. אמר לו, תגיד לי, אפשר לאכול? אמר לו, מה אתה רוצה לאכול? אמר לו, אמרו לי שאפשר פה לאכול חופשי, יש בעיר הזו עשירים שנותנים אוכל חופשי. אמר לו, ברור שיש עשירים, למה לא? אמר לו, אז אפשר לאכול? אמר לו, בתנאי. אתה רואה את הקיר הזה? צבע לי אותו. אמר לו, אין בעיה. לקח צבע, לקח מברשת, התחיל לצבוע. צובע, צובע, צובע. אמר לו, אתה עכשיו רעב או ש... רעב, רעב. אמר לו, אין בעיה, אתה רואה את החלון הזה? הוא לא נסגר כמו שצריך, תקן אותו, ואני אשים לך אוכל. אני אביא לך אוכל. תקן אותו. קיצור, נתן לו 8 שעות לעבוד, לפי הבן אשך, שליש יום. צריך להתעסק בעבודה, כמו שכתוב בתורה, על 3, על העבודה, סיים לעבוד, אמר לו, עכשיו הולכים לאכול. הוציא אותו מהבית, הלך איתו 300 מטר לבית של העשיר הלארג', נכנסו הביתה, התיישבו ואכלו אצלו ארוחה. השתבר שמך לעד. נוכל, השתבר שמך לעד. קמצן, טוב, הוא יושב, לא קלט התמונה, הוא לא קלט, הוא לא קלט, מבסוט, מה זה מבסוט? שרי, תקשיבי צדיקה, מבסוט? מה זה מבסוט? ואוכל? ואומרים לו, מה אתה רוצה? יש לנו גם זה, ויש לנו גם זה, ויש לנו אסדו, ופריקסה, ומה? מה זה? זה אוכל העשיר ההוא, היה לארג' הכל. והביא לו מטבוחה ומרדומה ומשבוחה מה שאתה לא רוצה. טוב, ההוא בא לסיים, אמרו לו, רגע, רגע, צדיק שלי, אתה רעב? לא, היית באת לפה רעב, לא? אמר, כן. אז רגע, חכה, יש עכשיו השתבח שמו לעד, יש בורלה, יש, זה נקרא עם בפנים, עם שמחממים אותו, יוצא הסופלה. אני הייתי רעב. לא שנה. יש, אתה יודע, יש זה טעו, ויש פיקאסו, פיקנטו, פיקנט, מה לביש, מה אחר, בטה, בטטה, בטעם רוזה, אח של רואה. אכל, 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 מה זה נהנה, אמר לו שהביא אותו, מה זה תודה? באמת, מה זה תודה? השתבח שמו, עכשיו אני מבין שעובדים קשה, שצובעים את הבית, שעושים, יש השתבח שמו, בדמיון. הוא אמר לו, בסדר, זהו, אתה שבע, אני יכול ללכת? כן, חזר הביתה. הוא קם, אומר להם, תגידו לי, איזה אוכל טעים, אה? כן, אומרים לו. הלאה, כל הכבוד, כל הכבוד, אין, איזה אנשים טובים. אבל סתם שאלה, אני מת לדעת אם יצאתי פרייר. אני, בשביל האוכל צבעתי קיר שלם, ואז גם תקרא, וגם תקנתי חלון. מה אתה עשית, באמא שלך, תגיד לי? אז הוא אומר לו, מה? אומר לו, אני מעניין אותי לדעת מה, אני רוצה לדעת, אני עבדתי קשה ממך או קל ממך? בוא, אני מת לדעת. אמר לו, מה? לא הבנתי. אמר לו, תראה, אני צבעתי קיר, תקרא, תקנתי חלון. 8 שעות עבדתי. היה שווה, היה שווה. מה אתה עשית? אמר לו, האמת, כלום. נכנסתי, דפקתי בדלת. אמרתי שאני רעב. אמרו לי, שב תאכל. קם לשני, לשלישי. כולם טוענים אותה טענה. בסוף מורי בין שיצא טמבל. שהוא הלך להוא הקמצן, והקמצן הביא אותו לזה הלארג'. התורה מה רוצה ללמד אותנו? יא חביבי, אם נגזר עליך לאכול, אתה תאכל. ואם נגזר עליך לקבל, אתה תקבל. לא משנה מה תעשה. אתה יכולת לבוא ישירות לכאן ולקבל את אותו אוכל. לא היית צריך לעבור את זה. אתה בחרת לעבור את זה כי הלכת לא נכון.